מועדון דיגיטל, 50,000 מצטרפים, רבותיי. בחודש מאי 2013 הושק מועדון דיגיטל, זה פחות משנה. זהו מועדון שמחליף את כרטיס התושב ומעניק לתושבי העיר המצטרפים אליו עדכונים על כל הנושא בעיר וסביבת המגורים לפי תחומי עניין שהוגדרו מראש, וכן גם נותן הטבות והנחות באירועי חוצות ובמוסדות תרבות, ספורט ופנאי. כל מי שישתמש בכרטיס הזה, דרך אגב, לא יכול היה שלא להתרשם מהעובדה שמגיע אליו פתאום ב-SMS כרטיס last chance לאירוע תרבות כזה או אחר, או כרטיסים. אם היית רושמת את עצמך לאירועי תרבות, היית מקבלת את זה. תפעילי, תיכנסי למישורי עניין, תרשמי תרבות, תקבלי גם את. זהו. זה לא סתם כרטיס, זה הרבה יותר מזה. אנא מכם. הכרטיס זוכה להצלחה רבה בקרב תושבי העיר, ולאחרונה הגענו למספר 50,000. וזה עוד צעד קטן לחזון הגדול של הדיגיטלי, אותו אנחנו מובילים בשנים האחרונות, שכולל חדשנות באופן כללי ואימוץ טכנולוגיות חדשות על ידי העירייה לצורך טיוב השירותים והקשר עם התושבים. במסגרת הזאת ותחת השם דיגיטל הושקו בשנה האחרונה אפליקציה סלולרית, מערך וי-פיי חופשי ברחבי העיר, מערכת מידע גיאוגרפי GIS משופרת, רישוי מקוון, וכן נערכה תחרות פיתוח אפליקציות על בסיס מאגרי מידע פתוחים. אני לא יודע אם סיפרתי לכם, אבל השבוע הזוכה ה-50,000 ישב מאחוריי במשחק של מכבי תל אביב, היות והוא אוהד ספורט, אז הזוכה ה-50,000 קיבל מאיתנו תשורה קטנה ללכת למשחק כדורסל. מה? של מכבי תל אביב, יורוליג. הוא אוהד מכבי, אם הוא היה אוהד הפועל, היה מקבל של הפועל. הנרשם ה-50,000. כל מי שנרשם זוכה, חבר'ה.